ערב טוב, היום נעשה שיעור חזרה על שני השיעורים האחרונים שהיו בתלמוד עשר ספירות חלק ב', הסתברות פנימית, שיעור 62 ו-63, שהם שיעורים שהם בעצם שיעורים עוקבים וקשורים אחד לשני, אחד בונה את השני. בשיעור 62 דיברנו על ההבדל והדמיון בין עשר ספירות דעיגולים לבין עשר ספירות דה אור חוזר, שבעצם עשר ספירות דעיגולים הם מתייחסים לתפיסה של האדם את המציאות, זה נקרא גם אור ישר להבדיל מיושר, ועשר ספירות דה אור חוזר הם מתייחסים לתפיסה הנכונה של האדם, איך הוא צריך להתייחס בצורה נכונה אל המציאות באור חוזר. ראינו שבישר, באור ישר, המבנה הוא בנוי כעיגול תוך עיגול, או גם בעל הסולם כותב לנו כדור בתוך כדור, כאשר הכדור הפנימי ביותר הוא הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, שהוא נקרא הגס ביותר, העבה ביותר, החשוך ביותר, הוא חושך ולא אור. וככל שהולכים לעיגול יותר חיצון, אז אנחנו הולכים למקום שהוא יותר זך, שיותר יכול להכיל את האור, יש לו יותר קשר למקיפים, לאורות המקיפים שנמצאים מחוץ לעיגולים. כמובן שהעיגולים, לכשעצמם, לא יכולים לקבל אור ישר. אין להם אפשרות לקבל אור פנימי. למה? בגלל שאין להם מסך. יש עליהם צמצום ואין להם מסך. לכן כל מה שהם יכולים לקבל זה רק אגב הקו. כשהקו משתמש בעיגול, כשהגב משתמש בהשתוקקות, אז הקו מאפשר לעיגול גם כן לקבל אור פנימי, כתוצאה מזה שהוא מסייע לו. אז שניהם מסודרים, גם הקו וגם העיגול, מסודרים בלפי פנימי וחיצון. כאשר בעיגולים, החיצון ביותר הוא הזך ביותר, והפנימי ביותר הוא העב ביותר. ובקו זה שונה, דווקא הפנימי ביותר הוא המשובח ביותר, הוא החשוב ביותר, והחיצון הוא בעל המסך היותר נמוך, הוא החיצון ביותר, הוא פחות חשוב. למה זה כך? כי אנחנו בודקים את זה לפי עוביות המסך. ככל שלכלי יש עוביות מסך יותר גדולה, הוא יכול להשתמש בהשתוקקות יותר נמוכה ואיתה לייצר כלים דה אור חוזר, כלים דה השפעה. לכן דווקא גלגלתא, שהוא נקרא בריח התיכון של עולם הקו, הוא זה שיכול להשתמש בהשתוקקות מאוד מאוד נמוכה, ואותה לקשר למחשבה מאוד מאוד מופשטת שלו, עד האינסוף, מהאינסוף ועד הנקודה כמעט דה עולם הזה. אוקיי, אז ראינו שמבחינת דמיון הם שניהם בנויים כפנימי וחיצון, אבל מבחינת החשיבות בעיגולים החיצון ביותר הוא החשוב ביותר והפנימי ביותר הוא הפחות חשוב, ובקו זה הפוך, שבקו הפנימי ביותר הוא החשוב ביותר. עד כאן יש לכם שאלות? טוב, קו ברור לי למה אני צריך 10 ספירות, אבל איך אני עובד עם ספירות של עיגולים? עם מלכות נגיד, כי מציאות היא מציאות. מחלקים מציאות לחיצוני מחוץ לנו ל10 דרגות? כן, כמו שאתה רואה למשל את העולם. העולם בנוי ככדור, וגם בעצמו, הכדור עצמו, יש בתוכו עוד כדורים פנימיים, עוד נקודות פנימיות יותר, וגם מחוץ לכדור הארץ, אתה רואה עוד, יש לנו גלקסיה שלמה. וגם הגלקסיה, גם המערכת של מערכת השמש היא גם בנויה בתוך גלקסיה שלמה. לכן יש מציאות תוך מציאות. יש פנימי וחיצון בעיגולים. וגם באדם, אם נדבר על הטבעים של האדם, שזה עיגולים שהם תוך האדם, אז גם הוא בנוי כעיגולים, עיגולים הכוונה טבעים, שהם טבעים יותר חיצוניים, שהם יותר זקים. למשל, אכילה יותר עדינה, למשל שהוא אוכל, נגיד אדם שאוכל צמחוני, אז הוא משתמש בעיגול יותר זך. אדם שבא לאכול, בא להשתמש ברצון יותר גס,
הוא ירצה לאכול דברים יותר גסים. וכן הלאה, בכל מיני צבעים שיש לאדם, יש אדם שיש לו יותר צד מופשט, זה לא בהכרח קדושה או טומאה, זה פשוט צד של טבע, צד של כישרון, שאדם כזה יש לו יותר זקות בזה, ואדם אחר הוא יותר אב, הוא יותר גס, הוא יותר קרוב לארציות, הוא יותר קרוב לפרקטיקה. אדם אחד יותר פרקטי, אדם אחד יותר מופשט. זה לא מעיד על כך שהוא יותר צדיק, אבל זה מעיד על כך שהוא יותר קרוב למקור ההערה באופן טבעי. המחשבה, למשל, באדם, היא דבר שיותר קרוב מאשר הרגש, והרגש יותר קרוב מאשר התאווה, וכן הלאה. אז ככה אנחנו גם בנויים כסוג של כדור. כשהיחס, היחס, זה היחס של העיגולים. השאלה איך משתמשים בהם, איך הקו משתמש בהם. זה הדבר היותר חשוב. אבל גם העיגולים עצמם מסודרים באופן הזה. ברור? אוקיי, תודה, תודה. אוקיי, אז גם ראינו את זה באדם וגם ראינו את זה בעולם. העיגולים זה הטבע. אוקיי. מה עוד ראינו? ראינו שבעולם הקו, בעשר ספירות יושר, אנחנו רואים לא רק פנימי וחיצון, אלא גם עליון ותחתון. כאשר הפנימי ביותר הוא גם העליון ביותר. ומה זה אומר? אין לי פה ציור להראות לכם, אבל נבין את הרעיון, שתמיד התחתון מלביש על העליון ממקום הפה ולמטה. והוא לא מלביש על מקום הראש שלו, בקו. לכן אנחנו נראה שככל שאנחנו הולכים לפרצוף יותר זך, יותר, שיש בו יותר עוביות המסך דווקא, הוא יותר גבוה, אז הוא גם פנימי יותר והוא גם גבוה יותר. ומשמע שהפרצוף שיוצא לאחריו, הוא לא יכול לתפוס את המחשבה, את הראש של אותו פרצוף שנמצא בפנימיותו. לכן גם הפרצוף הוא מלביש מבחינה חיצונית על הפרצוף הקודם לו, וגם הוא מלביש רק על חלק ממנו, רק על גופו ולא על ראשו. כי יש הבדל בין עליון ותחתון גם ביושר, וזה נוהג גם בין פרצופים בתוך עולם, וזה נוהג גם בין עולמות. גם עולם, ככל שעולם הוא יותר חיצוני, למשל, עולם הצילות הוא חיצוני לעולם אדם קדמון, ולכן הוא גם חיצוני והוא גם נמוך ממנו במדרגה. למשל, עולם אדם קדמון הוא משתמש בעוביות המסך של בחינה ד' הוא יכול להשתמש ברצונות מאוד מאוד חזקים ואיתם לייצר אהבה, איתם לייצר השפעה. בא עולם הצילות שיוצא אחרי עולם אדם קדמון, אחרי שעולם אדם קודם יזדקח וצריך ללמוד את כל התהליכים האלה, איך הם קוראים, למה יוצא עולם אחרי עולם, אבל בא עולם הצילות, והוא אומר, אני לא יכול כבר להשתמש ברצון של בחינה ד', אני אשתמש רק ברצון של בחינה ג', ואיתו אני אעבוד. למשל, גלגל תערוב, עולם אדם קדמון, משתמש ביהלומים כדי לאבד אותם, בא עולם הצילות, משתמש רק בזהב כדי לאבד אותו. הוא יכול לאבד זהב, שזה גם דבר מאוד גדול, אבל זה לא יהלומים. בא עולם, אחרי זה עולם בריאה, ביצירה, בעשייה, וכל אחד הוא תחתון, הוא גם חיצוני, והוא גם תחתון לעולם הקודם, משתמש ברצונות יותר נמוכים, ואיתה הוא מייצר השפעה, איתה הוא מייצר אור חוזר. עד העולם הנמוך ביותר, שהוא עולם עשייה, שיכול להשתמש רק ברצונות מאוד מאוד, איך לומר, מופשטים, כדי איתם לייצר השפעה. אם הוא יבוא להשתמש ברצונות גסים, הוא בוודאי לא יצליח. ודווקא בעולם הזה אנחנו מרגישים רצונות מאוד מאוד נמוכים וגסים, אבל צריך לדעת שדווקא במקומות היותר זקים, איתם אנחנו יכולים לייצר השפעה. קודם כל אדם, טוב שאדם יתחיל מהרצונות הזקים, לפני שהוא עובר לרצונות העבים יותר. לכן טוב שאדם קודם כל ילמד ויתפלל בעלמנת להשפיע נחת רוח לבורא, מאשר יעסוק באכילה ובתאווה ובשתויקות עצמית, ואיתם ינסה לייצר אהבה. אז זה הסדר ביושר. ראינו פה, אני מסכם את הנקודה הזאת, ראינו פה שביושר יש לנו גם סדר של חיצון ופנימי, וגם סדר של עליון ותחתון.
אז נחום שואל, האם העולמות הם עולמות של קו או של עיגולים? התשובה היא שהעולמות המדוברים, שאנחנו מדברים עליהם, עולם אדם קדמון, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה, הם עולמות של הקו, אבל כמובן שיש קשר ביניהם לבין העיגולים, כי הקו משתמש בעיגול לצורך המשכה, כי העיגול הוא האמצעי של ההמשכה. הקו זה מקום זה המקום של האידאה, אבל העיגול הוא מקום ההמשכה, מקום ההשתוקקות, לכן יש יחס בין העיגולים לבין העולמות של הקו. למה חשוב לנו להבחין עולם? כי עולם הוא מייצג את הכלי, הוא מייצג את ה... עולם זה מקום עבודה. עולם זה סביבת פעולה. מה מקום העבודה? עם איזה חומרים אני משתמש כדי לעבד אותם ולעבוד כדי לייצר כלים להשפעה? אז כמו שראינו, בכל עולם יש לנו חומר אחר שאיתו אנחנו יכולים לעבוד. יש סביבת פעולה אחרת. יש סביבת פעולה לאנשים שהם מאוד מאוד זקים, ויש סביבת פעולה לאנשים שהם מאוד מאוד גסים. כל אחד צריך להשתמש בסביבת הפעולה המתאימה לו. אדם שהוא למשל, נגיד פילוסוף, אז הוא עכשיו לא ילך ויתעסק בסביבה מאוד מאוד אחורה וגסה, כי לא משם הוא יפיק את הפילוסופיה. אני אומר את זה באופן כללי, כן? אפשר גם מזה להפיק פילוסופיה, גם בדברים הנמוכים. אבל אדם שמתעסק בדברים מאוד זקים, או בדברים מאוד מופשטים, לא ניתן לו עכשיו לעבוד בעבודת כפיים מאוד נמוכה. ביחס הזה, ביחס הזה של התפיסה שלו. וכן, אדם שהוא מתעסק בדברים מאוד נמוכים, לא ניתן לו להתעסק בדברים מאוד מופשטים, כי הוא לא יודע להסתדר עם זה, הוא לא יודע לאבד את זה. זה כאילו יהיה לתת יעלומים למי שאין לו שיניים. לכן, לפי יכולת העיבוד, לפי כוח המסך, כך נותנים לאדם עולם. העולם שלך זה לפי היכולת, לפי כוח המסך שיש לבריך. לכן צריך להאמין שכל ניסיון שנותנים לנו הוא ניסיון שאנחנו יכולים לעמוד בו, ולא ניסיון כזה. ניסיון זה בא מהעולם, העולם מנסה אותנו. העולם מנסה אותנו בכל מיני ניסיונות, והניסיונות הללו הם נועדו כדי לאמן אותנו. לכן העולם הוא בא כדי לאמן אותנו. וכל אחד מקבל עולם לפי התיקון שלו. לפי התיקון שלך, ככה העולם שלך. אנחנו כולנו פה נמצאים במסגרת של התפיסה של התודעה העולם, של העולם הזה, תודעה גשמית. זה מסגרת האימון הכללית של כולנו. בתוך זה יש עוד מסגרות אימון יותר פרטיות. אבל זה הרעיון הכללי, שהעולם הוא מקום אימון. הוא מסגרת שבה באנו לעבוד דרכה. או דרכו. אפשר בבקשה לשאול שאלה, דוד? בבקשה, כן. תוכל בבקשה עוד פעם לחזור על העניין של החיצוני והפנימי, ואיך בעצם הממשק בין העיגולים, שבעצם זה הרצון לקו, שזה בעצם קבלת האור, איך הממשק ביניהם? זאת אומרת, מה מושפע ממה? אוקיי. אז אנחנו רואים כך, שוב, בקו, סליחה, נתחיל מהעיגול. בעיגולים, ככל שהוא חיצוני יותר, הוא זך יותר, הוא יותר קרוב לאור אינסוף, לאור המקיף, כי הוא לא יכול לקבל באור פנימי, לכן הוא נחשב ליותר משובח. החיצוני יותר והפנימי ביותר, הוא יותר קרוב לנקודה האמצעית, אשר באמצע ממש, היא הנקודה של הבחינה ד' שהיא באמצע העיגול, שהיא חשוכה לחלוטין. לכן ככל שאנחנו נכנסים פנימה בעיגולים, אנחנו הולכים למקום יותר גס, וממילא המקום יותר חשוך. זה בעיגולים, באופן טבעי. בקו, להבדיל, השפיטה היא לא לפי המציאות, אלא לפי היכולת שלך לאבד אותה. לפי האור חוזר. לכן, ככל שאנחנו הולכים לנקודה יותר פנימית, אז הפנימי בעיגול הוא דווקא הגבוה יותר, הוא המשובח יותר. ולמה זה? כי הוא יכול לקחת, הוא יכול להשתמש עוד נקודה אחת, הפנימי ביותר יש לו כוח מסך, כוח עיבוד הכי גבוה. מה הכוונה כוח עיבוד הכי גבוה? שהוא יכול להשתמש ברצון מאוד נמוך ואיתו לייצר כלים להשפעה. הוא יכול לקחת את הבחינה ד' של העיגולים, את ההשתוקות הכי נמוכה ואיתה לייצר אהבה. זה מבחינת גלגלתא, שהוא בריח התיכון של העולם אדם קדמון, הוא לא רואה את זה כדבר פסול, את השתיקות החזקה ביותר. הוא לא רואה את האנוכיות כדבר נפרד מהאהבה.
האנוכיות והאהבה אצלו קשורים. למה? כי האנוכיות, הפרטיות שלו, היא אמצעי נפלא בשביל להשתמש בשביל לאהבה. זה שהוא רוצה ומתחשק לו, את זה הוא מקשר עד האינסוף. לכן הוא המשובח ביותר. לכן בקו, זה נקרא, יש לזה שם שהרב קורא לזה, זה הפרש המפלים, אני חושב, ככה הוא קורא לזה, אם אני לא טועה. זה היכולת לקשר את הגבוה ביותר, את הזך ביותר, עם הנמוך ביותר. מתי זה קורה? כשיש לך כוח עיבוד מאוד חזק. לכן, זה קצת מורכב הנושא הזה. אנחנו לא למדנו את זה עדיין בצורה מאוד יסודית, אבל בגדול, לכל קו יש שני עיגולים. מה הכוונה? יש לו עיגול שבו הוא מקבל את האור, עיגול זך, ויש לו עיגול שאיתו הוא מושך את האור. עד עכשיו למדנו באופן כללי שעיגול הוא המשכה. אבל גם בקו יש קבלה. מה הקבלה? ממה הוא בנוי? הרי הקו בנוי מעיגול מסך ואור. ככה למדנו בחלק א'. לכן, בואו בתחילת חלק ב'. עיגול מסך ואור, מזה בונים קו. לכן גם הקו יש לו חומר. החומר של הקו זה העיגול של הקו. בעיגול עצמו, זה העיגול המדובר, זה עיגול הקבלה שבו. אבל יש לו גם עיגול של המשכה. יש לו חשק. אם החשק הוא מושך, אמרנו כלל, שיש חוק של הופכיות אורות וכלים. אתם זוכרים את הכלל? שככל שיש חשק יותר גדול, אז מושכים אור יותר גדול, אבל האפשרות לקבל בו יותר נמוכה. וככל שיש חשק יותר נמוך, הוא יותר קרוב למעציל, וממילא הוא יותר אפשר לקבל בו אור. אבל מה הדבר היפה? שאם יש לך כוח עיבוד מאוד חזק, אתה יכול לקחת חומר מאוד מאוד אב, ולקשר אותו לדבר המופשט, לדבר היפה, לדבר הזך. ואז אתה מחבר את בית ההפכים, אתה מחבר ביחד את, גם את הנמוך, את החשקים, יחד עם האמונה הגבוהה ביותר שיש. אני מקווה שהסברתי את זה כמו שצריך, אבל זה הרעיון. לכן אדם ככל שהוא נעלה יותר, הוא יכול להתעסק ביותר פרטים נמוכים. אדם שהוא יותר גס, עדיף לו שלא להתעסק בכאלה פרטים שמרחיקים אותו, כי הפרטים, הרבה פעמים הפרטים מטרידים אותנו. אוי, גם הפרט הזה וגם הפרט הזה וגם הפרט הזה, וזה כבר נהיה כאב ראש, כמה בא לך עכשיו המקרה הזה, ואחר כך המקרה הזה, ואחר כך המקרה הזה, ואין סוף מקרים. ככל שאדם הוא קטן יותר, הוא יכול פחות להכיל את המקרים ביחס הכללי של חייו, במערכת הכללית של חייו. והמקרים האלה מפזרים אותו ומנתקים אותו ומעיפים אותו לכל עבר. ככל שאדם הוא יותר מערכתי, הוא יותר בעל יכולת עיבוד חזקה, הוא יכול לראות אוסף של פרטים תחת כלל אחד. וזה יותר משובח. אז האדם הגבוה ביותר, הגבוה יותר, הפנימי יותר, הוא יכול להתעסק עם יותר פרטים ואותם לקשר לכלל. ואדם הנמוך ביותר, עדיף שיתעסק בפחות פרטים, ומה שיכול שינסה לקשר לכלל. ויהיו כאלה פרטים שהוא לא יוכל לקשר, וזה בסדר. לכן הצדיק, גם כשהוא הולך למוסך, הוא רואה בזה עבודת השם. האדם הרגיל, אנחנו, אם אתה הולך למוסך, אתה הולך למוסך כדי לתקן את הרכב. אתה עכשיו לא תעשה מזה עבודת השם. זה לא עכשיו פה תעשה כוונות על המוסכניק או על האוטו או על הדברים שקורים לך במוסך. לא פה מקום העבודה שלך. אבל הצדיק, הוא רואה בכל דבר ודבר, זה חלק מהעבודה שלו. זה לא איזשהו משהו נפרד. למה זה? בגלל שיש לו כוח עיבוד יותר חזק. האם זה מובן? אני חושב שכן. רק בקשר להפרש הפוטנציאלים שרצית להגיד, כאילו לקו יש שני קצוות. צד אחד זה מלכות וצד שני זה כתר. זה בגדול. זה בגדול. אמרתי פה עוד דברים. אמרתי פה גם שיש פה עיגולים שמצטרפים אל הקו והוא עובד איתם ביחד. יש עיגול של המשכה ועיגול של קבלה. ככל שאני יכול להמשיך בעיגול יותר גס, אבל בעל מנת להשפיע, לא להיות נפרד. לא למשוך בעיגול גס ולהיות נפרד. ללכת לפרטיות שלי. אלא למשוך בעיגול גס, אבל לקשר אותו לאמונה. אז אני יכול לקבל במקום היותר זך. אז אני מחבר, זה ההפרש.
לא, זה לא רק קו, הקו הזה בנוי גם מיחס של עיגולים, כי הרי בסופו של דבר אנחנו קו בתוך במסגרת של עיגולים. זה המסגרת הכללית שלנו, זה מסגרת של העולמות. ולא רק העולמות שמצאים מחוץ לנו, גם העולמות שבתוכנו, גם בתוכנו יש מערכת של עיגולים. כמו שבחוץ יש מערכת של עיגולים, גם בפנימיותנו יש עיגולים. והעיגולים זה החשקים שלנו. כן, רק רציתי לשאול, הקו דרך מסך רואה שתי קצוות הכי קצוניות, מלכות וכתר. כן. הוא רואה את זה, מתחיל את זה. כן, הוא רואה את זה, מי רואה את זה? מי רואה את זה? קו. הקו, דרך... אבל לא כל אחד מצליח בקו לראות את זה. יש, לא. מי ש... יש מי שיכול ומי שלא יכול. אוקיי, לא, אבל זה מה שנוכח, כאילו זה מה שיש. הספייס של הקו בין מלכות לבין כתר. כן, החום, זה... אבל זה מאוד כללי מה שאתה אומר, ויש בזה הרבה יותר הבנה, צריך להבין מה זה אומר ואיך זה נוהג. ומה שאנחנו רוצים לומר פה, שיש הפרש בין פרצוף גלגלת למשל, שהוא הראשון שיוצא בעולם אדם קדמון, לבין פרצוף אב. כי פרצוף גלגלת, הוא יכול להשתמש במלכות. ועם המלכות לעשות עבודה. פרצוף אב, הוא כבר לא יכול להשתמש במלכות. הוא משתמש רק בכלי של תפארת, ואיתו הוא עושה עבודה. ואחרי זה יוצא פרצוף סג, שיוצא אחרי פרצוף אב, הוא משתמש רק בפרצוף, רק בבחינת בינה, ואיתה הוא עושה עבודה. הוא בכלל לא יכול להתעסק עם המלכות ועם התפארת. ולכן צריך לראות איזשהו יחס הדרגתי, אבל אני לא רוצה להיכנס כל הפרטים האלה, כי זה יכול קצת לבלבל אותנו, ואני לא רוצה להתבלבל. זה ברור, בצורה טלסקופית זה, אוקיי, הבנתי. הרעיון הוא שככל שאדם הוא יותר נעלה, הוא יכול לרדת לפרטים יותר נמוכים, גם פרטים יותר גסים, וגם פרטים יותר מפורטים. זה בגדול. בוא נמשיך עוד טיפה, נראה עוד קצת. אוקיי, אז ראינו שיש גם סדר של עליון של פנימי וחיצון בקו, וגם עליון ותחתון. כאשר התחתון תמיד לא תופס את המחשבה של העליון. זה סוג של כלל. כלל שנוהג בכל המציאות, בכל המציאות של הקו. וזה כלל שאומר לנו שתמיד אנחנו נמצאים במקום כזה, שאנחנו למשל לא יכולים לתפוס את מחשבת רבנו, או את מחשבת הרבש, בעל הסולם. אנחנו לא יכולים לתפוס את המחשבה שלהם. מה אנחנו יכולים לתפוס? רק את מקום ההלבשה שבו אנחנו מלבישים עליו. מה שאנחנו יכולים לבטא ממנו. איפה שאתה יכול לבטא מהעליון, שמה אתה יכול להתייחס אליו. שמה אתה יכול לקבל ולהבין בדעת שלך. מה שאתה לא יכול לתפוס, מה שלמעלה מראשך, אתה צריך לקבל למעלה מהדעת. לקבל את זה באמונה למעלה מהדעת. בלי יכולת להבין. וכל שכן וכל שכן, הקדוש ברוך הוא, הבורא יתברך, שאין לנו שום תפיסה. אז לכן רק ממעשיך יקרנוך. מהמעשים שלו אנחנו יכולים לתפוס את המחשבה שלו. אבל אין לנו אפשרות לחשוב או להבין את המחשבה שלו. אפילו על האינסוף כתוב, לא את מחשבה תפיסה בכלל וכלל. אין אפשרות לתפוס את המחשבה הזאת של העליון שלנו. וזה סוג של כלל שגם אמור מאוד מאוד לייצב את האדם, להגיד לו, פה אתה יכול, פה אתה לא יכול, אתה יכול, זה אתה יכול להבין, זה אתה יכול לאבד, זה אתה יכול לבטא, זה אתה יכול לגלות, זה אתה יכול בתוך הדעת, ואת זה, את המחשבה, את הראש, אתה לא יכול לקבל, אתה לא יכול להבין, אתה לא יכול לתפוס את זה בכלים שיש לך. אתה לא יכול לאבד גם את זה. אתה צריך לקבל את זה באמונה למעלה מהדעת. זה גם מייצב אותנו בתפיסה הזאת, וזה גם אמור, אם באדם הולך עם זה, זה גם מרגיע מאוד. כי בכל מקרה שמקרה יש צד שאנחנו לא יכולים לתפוס. אתה יכול לתפוס רק את המעבר למקרה של אותו מקרה, אבל מה השורש של המעבר למקרה? מאיפה הוא נובע? למה דווקא ככה? זה, אין לנו מה להתעסק עם זה יותר מדי. לכן יש גבול להתעסקות של האדם, וכדאי שהאדם ידע מה הגבול שלו. שלא יחפש להתעסק בדברים שאין לו תפיסה. דע מה למעלה ממך, כתוב. דע שיש מה שמעלה ממך, זה אתה לא יכול לתפוס. לכן צריך האדם לדעת, כמו שהילד למשל, בצורה פשוטה, ילד לא יכול הרבה פעמים להבין את המחשבה של ההורים. למה ההורים נותנים לי עונש? הרי אני רוצה בסך הכל לשחק,
בסך הכל אני, בסך הכל אני דיברתי לא יפה, אז מה אם דיברתי לא יפה? למה עושים מזה כזה עניין? מה, זה שאמרתי מילה לא יפה, צריכים לשים אותי בפסק זמן, בעונש, צריכים עכשיו לתת לי תיקון? כן, האבא מבין, האבא והאמא מבינים את זה שהם רוצים לקדם אותו. הילד לא תמיד מבין את זה. ואם הילד לא יבין שהוא צריך לקבל את ההורים שלו למעלה מהדת, באמונה, בהסכמה, שככה זה, ואני צריך לקבל את ההורים שלי וקבל את אביך ואת אמך, אז הוא כל הזמן ייכנס לוויכוחים, כל הזמן ייכנס להאשמות ולהצדקות, ולא יקבל את המציאות כפי שהיא. אז זה ברור לנו בחינוך ילדים, ככה זה גם צריך להיות ברור לנו, אפילו שאנחנו אנשים מבוגרים, כביכול, יש תמיד מי שנמצא למעלה מאיתנו במחשבה. והצדיקים, הם נמצאים במחשבה שהיא מעבר ליכולת שלנו לתפוס. לכן, כתוב שכל תחתון הוא מחצית מהעליון. אין לו יכולת לתפוס את הראש של העליון, רק את הגוף של העליון. אפשר לשאול שאלה? בבקשה, נחום. אמונה מעל הדעת, זה נועד לרכוש דת חדשה או רק להתנהגות? זה נועד לרכוש דת חדשה, דת אמונית. כשאני רוצה לרכוש דת אמונית, אני רוצה להבין את חזל. ואני לא יכול להבין את חזל. הם למעלה מדעתי. הם למעלה מיכולת המחשבה שלי. אז אני צריך לנהוג למעלה מהדעת, באמונה, לקבל אותם בהסכמה מלאה, בהתבטלות מלאה. יחד עם זאת, כשאני פועל את הדבר הזה למעלה מהדעת, ואני עושה מה שציוו אותי, אני צריך לראות שאני מתחבר לזה. שאני מתחבר, שאני לא רק עושה כמו רובוט, או כמו איזשהו אחד שאמרו לו, ואני כמו איזה ילד קטן שאמרו לי, ואני עושה בלי יכולת להתקשר לדבר. אנחנו מחפשים בנפש להתקשר לאותה מחשבה יותר גבוהה, ולקבל אותה כדעתנו. שזאת תהיה הדעת שלנו, דעת חכמים. ודעתנו, דעתנו, זה רק הדעת הגופנית שלנו, היא תהיה דבר שהוא פחות מחשיבים אותו. אדם מחשיב בדרך כלל את הדעת שלו, את מה שהוא תופס, מה שהוא מבין, מבחינה רגישית, מבחינה מחשבתית. אבל אדם שרוצה להתקדם, הוא צריך לפעול למעלה מההרגשה שלו ולמעלה מהמחשבה שלו, אבל על מנת לקנות את זה, על מנת להתחבר לזה. לא רק לפעול את זה, אלא להתחבר רגשית, מחשבתית, אמונית, תפיסתית, כל כולו להתחבר לאותה ישות, לאותה מחשבה, ואז הוא יוכל גם לקנות את זה. אבל שאלה טובה, נחום. יפה ששאלת. אתה רואה, זו שאלה טובה, נחום. כן, תודה. כי זה מעסיק. חשוב לי להיות שותפים בשיעור, ככה אפשר להתקדם יותר. נשים, יש לכם שאלות? בשיעור 63 למדנו על שתי בחינות של קבלה, אחד בתוכיותו ואחד בחיצוניותו. בתוכיותו, איפה מקבלים בתוכיותו? בקו או בעיגול? בקו. יפה ציפי, בקו מקבלים בתוכיותו ובחיצוניותו? בעיגולים. יפה, בעיגולים, נכון. כשמקבלים בחיצוניות, זה נקרא כמו מצב של עובר. איך עובר מקבל? עובר מקבל פסיבי, נכון. עובר הוא פסיבי, כל מה שאימו אוכלת, מזה הוא ניזון. איפה שאימו הולכת, לשם הוא הולך. אין לו יכולת בחירה. אין לו פנימיות, אין לו גבול עצמי, אין לו הגדרה עצמית. אין לו אני. ובגלל זה גם אין לו שם, לא קוראים בשם לעובר. כי שם זה מורה על המסך שלו. כשאני קורא בשם לאדם, זה אומר, זה המסך שלו. זה היכולת שלו לאבד את המציאות. עם השם הזה הוא מאבד את המציאות. שם לא מורה על אם תצליח או לא תצליח. שם מורה על יכולת התיקון שלך. אז עובר, אין לו שם. אין לו שם הכוונה, אין לו מסך. לכן כל מה שהוא מקבל זה נקרא בחיצוניות, זה כמו שאמרתם יפה, באופן פסיבי. זה נקרא בחיצוניות, זה נקרא נקודה. באינסוף ראינו שקיבלו כנקודה. אפילו שקיבלו את כל האור, אבל קיבלו כנקודה, זה עדיין נחשב חיצוניות. אין אני שאומר אני. אין אני שאומר יש אני ויש את הבורא. אלא הכל זה בעצם הכל תחת השליטה של העליון,
כמו האמא, בדוגמה, והכל קורה ברחם של האמא, ואין שום תנועה של האני, של התחתון. ולכן אין שום דרישה גם מהתחתון לאבד את זה. להבדיל, הקו, הוא מקבל בפנימיותו. כבר יש אני. ויש אני שאומר, יש לי כוח מאבד, אני רוצה לאבד את המציאות, יש לי כוח של התייחסות למציאות. אני תופס את המציאות, אני גם רוצה להתייחס אליה בצורה נכונה, כפי שהיא תקדם אותי לעבר התכלית של אהבת השם. אז אני לא רק דומם, אני אקטיבי. יש לי מטרה, מה המטרה שלי? אהבת השם. המטרה של השם זה שאני יהנה. אבל גם לי יש מטרה עכשיו, גם אני קיים. אז לא רק השם קובע, אלא גם אני קובע. מה אני קובע? אני קובע שאני רוצה לאהוב את השם. אני קובע איך. הוא רוצה שאני אקבל, אני קובע איך. אני קובע מה הצורה. הוא קובע מה החומר שאני רצון לקבל. אין לי אפשרות להימלט מזה. אני תמיד יהיה רצון לקבל. אני לא יכול לבטל את החומר. כי כוח, יש כלל שאומר, רצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתון. ויש חוק מחויב שאני אשתמש ברצון לקבל. אין לי אפשרות להימלט מזה. לכן אין יכולת לאדם, כמו שחושבים במזרח, אולי בטעות, שיש אפשרות לבטל את הרצון, לבטל את התאווה, לבטל את ההשתוקקות, תהיה האור, תתחבר לאור, תהיה האור, כמו הנירוונה. לבטל את עצמך, אני לא יכול לבטל את עצמי. מה אני כן יכול? להתייחס בצורה אחרת. אני אחראי על הצורה. הוא אחראי על החומר, אני על הצורה. אני אחראי על ההתייחסות. זה אומר שאני, יש לי תוכיות, יש לי פנימיות, יש לי אני. ולכן כבר יש פה דיאלוג. זה לא מונולוג, זה לא רק הוא, זה דיאלוג. יש אותי ויש אותו. ואיך השגחה פה נכנסת, אם אני זה הצורה והבורא עולם זה החומר, איפה השגחה? לא, אני לא אמרתי שהבורא עולם הוא החומר, כן? אמרתי שהבורא נותן את החומר, והתפקיד שלי לתת את הצורה. ההשגחה הולכת על זה שהיא מכוונת אותי, מאפשרת לי, לעשות עבודה של התייחסות נכונה שתקדם אותי לעבר התכלית. נותנים לי כל מיני מקרים, כל מיני מצבים, כדי שיאפשרו אותי לאמן אותי, לחבר את בית הצדדים האלה שקיימים בי. צד אחד שנקרא חומר, שניתן לי מהעליון, שאין לי אפשרות לבטל אותו. צד שני של צורה, שיש לי אפשרות לאבד אותה ולתת צורה חדשה לאותו חומר שקיבלתי. והמציאות שהיא המציאות כפי שאני מכיר אותה, היא ההשגחה, שההשגחה מכוונת אותי לחבר בצורה נכונה את החומר שלי עם הצורה הנכונה, כדי שאני אוכל להגיע לאהבת השם. זה התפקיד של העולם, לאמן אותי. הבורא מאמן אותי, הוא מקבל את מה שאני מבקש. הוא אומר לי, נכון, אתה צודק, אתה רוצה לאהוב אותי, זאת המערכת הנכונה, אני מסכים איתך, אני מסכים ללכת איתך ביחד, אני אלמד אותך צעד צעד עד שתהיה אוהב. וכשתהיה אוהב, תראה שאני כבר תמיד הייתי שם בשבילך. תמיד נתתי לך את האור, אבל עדיין לא היית מוכן. בוא תתקרב אתה אליי, ותתחבר איתי למקום המשותף שנבנה ביחד, או שאני כבר בניתי מצידי, אבל אתה עדיין לא בניתי מצידך. תבוא למקום המשותף, ושמה גם אני אוכל להשפיע את כל מה שאני רוצה להשפיע לך, כך אומר הבורא, וגם אתה תוכל לקבל את כל ההטבה השלמה, כי כבר ממילא תהיה אוהב, ובאהבה אין בעיה של קבלה. מתי יש בעיה של קבלה? כשאני רק אנוכי וחושב על עצמי, אז אני נפרד. ואז אם אני מקבל, אני מקבל לעצמי. אבל אם אני אוהב באהבה, אין בעיה לקבל את התענוג, כי זה לא מפריד אותי התענוג מהנותן. אז זה הרעיון של פנימיות או תוכיות, להבדיל מפסיביות וחיצוניות. ואנחנו רואים את זה לא רק איזה מצבים משתנים בעולמות, אנחנו גם רואים את זה בחיים שלנו. יש מצבים שבהם אנחנו נפגשים איתם כנקודה. נותנים למצב לפעול עלינו. אנחנו פסיביים במצב הזה. אתה יכול לשמוע חדשות, אתה יכול לשמוע חדשות מאשתך, אתה יכול לשמוע חדשות מילדך, ולהיות כמו נקודה פסיבית שמקבל בחיצוניות ולא עושה איזושהי תנועה עם זה. ואתה יכול גם באופן שונה להיות אדם אקטיבי. אדם אקטיבי זה אדם שפועל לעבר המטרה. ואם יש לך מטרה של קשר, של יחד, של בניית אהבה, אז שאשתך פונה אליך,
או כשהילד שלך פונה אליך, אתה לא נשאר בגדר פסיבי, או כשאתה נמצא בשיעור והרב פונה אלינו. אז אם הרב פונה אלינו ומבקש מאיתנו להיות שותפים, אז אנחנו יכולים להיות פסיביים, לפעול כנקודה, למרות שלא תמיד זה קל, ואני מבין, לא תמיד זה קל להיות, להתפרץ ולהגיד מה שיש לנו להגיד, ואנחנו נמצאים בתוך איזושהי מערכת של שיעור, וכל אחד יש לו מחשבות, איך לומר ומתי לומר, ואני מבין שזה לא תמיד קל לבוא לידי ביטוי ולהגיד את הדברים, אבל ברעיון לפחות שנסכים להיות שותפים. להיות שותפים, אפשר להיות שותפים בכל מיני דרכים. שותפים בלבשל, שותפים בלעשות דברים למען הכלל, שותפים בבניית סוכה, שותפים בהרבה מאוד דברים שקשורים לכלל. זה כשמדברים על כלל, כלל הקהילה למשל. שותפים בלימוד, שותפים בחיים, שותפים לתפיסות שלנו. ולא רק מקבלים את העולם מחוץ לנו בצורה פסיבית, ואנחנו כמו דוממים, כמו זומבים שחיים במציאות, והדברים קורים עליהם, והם כמו הרבה אנשים כאלה מיואשים, הולכים ככה, כל החיים מבלים, הולכים בלי לראות לאן, בלי להיות שותפים, בלי ליצור איזושהי דינמיקה קדימה. זה קורה לנו באופן אישי בחיים, זה קורה גם להרבה אנשים בחיים. צריך לראות שאנחנו מכוונים יותר לכיוון של המעבד ופחות לכיוון של הפסיבי. יחד עם זאת, יש גם מצבים שבהם צריך לדעת להיות נקודה ולא להיות מעורב כל כך הרבה. בחדשות הרבות שאנחנו שומעים, לפעמים טוב להיות כנקודה. טוב שזה יעבור גם מעלינו או בחיצוניותינו, בלי שנאבד כל דבר. לא חייב כל דבר לאבד. אבל הדברים החשובים, שזה מערכות היחסים שלנו עם הסביבה הקרובה אלינו, לימוד התורה שלנו וכן הלאה, הדברים המהותיים אצלנו, כדאי שנהיה אקטיביים. ומבקשים לעבוד, לאבד את הדברים בתוכיותינו. סיכום קצר על מה שלמדנו היום. ראינו בשיעור היום שיש יחסים בין העיגול לבין הקו, 10 ספירות דעיגולים ו-10 ספירות דיושר. ספירות דעיגולים מייצגות את התפיסה של האדם את המציאות, זה נקרא אור ישר גם. 10 ספירות דיושר זה אור חוזר, איך נכון לאדם מתייחס אל המציאות. ראינו שבעיגולים כל החיצון ביותר הוא המשובח ביותר, כל הפנימי ביותר הוא הגס ביותר והאחור ביותר והחשוך ביותר. בקו להבדיל, כל החיצון ביותר הוא הנמוך ביותר והגס ביותר, וכל הפנימי ביותר הוא המשובח ביותר והעליון יותר. הוספנו עוד בעניין הזה, ככל שיותר עליון, סליחה, ככל שיותר פנימי הוא גם יותר עליון, ולכן גם אמרנו אגב כך, שאת המחשבה של העליון לא ניתן לתפוס, אלא צריך לקבל אותה למעלה מהדעת. אבל גם הוספנו בקשר לשאלה של נחום, שצריך להתחבר על זה גם מבחינה רגשית, ולא רק הקבלה למעלה מהדעת היא אמצעי כדי לתפוס את הדעת של חז"ל, להתחבר אליה גם מבחינה נפשית, כדי שנוכל לבוא לדעת יותר גבוהה מאיתנו. עוד דבר שראינו זה שיש תוכיות, יש עניין של תוכיות וחיצוניות. המקבל הפסיבי מקבל בחיצוניותו בלי שותפות, כמו באינסוף, כמו כנקודה, כמו עובר, והוא מקבל בפנימיותו. זה על ידי שהוא מאבד את המציאות, על ידי שהוא מתייחס אל המציאות בצורה נכונה. ראינו שהתפקיד של האדם נותן את הצורה הנכונה, הבורא נותן את החומר והנברא נותן את הצורה. עוד ראינו, דבר אחרון, זה שיש מקום משותף ששתינו, גם הבורא וגם הנברא, או אדם וזה שנמצא בזולתו, אדם וזולתו, צריכים להתחבר למקום המשותף לא מתוך דרישה, אלא מתוך איזושהי הסכמה ומתוך איזושהי ביאה למקום המשותף, בצורה של פחות דרישה, בהבנה שכל אחד צריך לאבד את הדברים מהצד שלו, ולכל אחד צריך לעבור את התהליכים בזמן שלו, ביכולות שלו, וכפי כוח המסך שלו. ובעזרת השם, מחר יש לנו שיעור עם הרב בבוקר, ובעזרת השם אני מאחל לכולנו גמר חתימה טובה, ונתראה בפעם הבאה, אני לא יודע אם זה יהיה בסוכות או בערב סוכות, אבל נתראה בקרוב. אז שיהיה לכם ערב טוב וגמר חתימה טובה.